ההפגנה הזאת היא נגד הרדיפה של פעילי שמאל שהגיעה למצב שבו שתי פעילים יהודים ופעיל פלסטיני נעצרו. זאת רדיפה פוליטית, כי אין ראיות, הם לא עברו עבירות והיה אפשר כבר לשחרר אותם מזמן הביתה. מנעו מהם פגישה עם עורך דין, אחד מהעצורים אמר שהכניסו לו מדובבים שהתייחסו אליו מאוד באלימות. אנחנו על השטאזי שמענו! אנחנו על השטאזי! נאסר, למרות החלטה של שני ערכאות של בתי משפט, השלום והמחוזי, לשחרר אותו, נחטף על ידי המשטרה ועבר לעופר. עורכי הדין הולכים להגיש תלונה על ביזוי בית המשפט בשני ערכאות על הנושא הזה. גיא על ייאוש, עוד נגמורי בכיבוש! כמה שיותר תפיצו, כמה שיותר תדברו, כמה שיותר תוציאו את זה. פה בארץ והחוצה, הנשק הטוב ביותר נגד רדיפה הוא אור השמש. לחשוף את מה שקורה במדינת ישראל.